להחלטות שנעשות על פי מראה עיניים ולא בהדרכת רוח אלוהים, תוצאות עגומות בדרך כלל. למשל, לוט נשא את עיניו וראה כי כיכר הירדן טובה למראה, ובחר לגור בסדום ועמורה, וההמשך ידוע. אבל תודה לאל שאלוהים הוא אלוהים של הזדמנות שנייה, ולכן תמיד ייתן לנו לחזור בנו אם עשינו החלטה שגויה, ובכך להימנע מהתוצאות העגומות של מעשה ידינו, יותר נכון שכלנו. כזהו סיפורם של 2.5 השבטים בספר במדבר פרק למד ב'. רגע, לפני הכניסה לארץ המובטחת, ויראו את ארץ יעזר ואת ארץ גלעד, והנה המקום מקום מקנה. ואז ניגשו למשה, איזה אירוניה, האיש שלמרות רצונו אז להיכנס לארץ הזה נמנע ממנו, הם הלכו להודיע לו שאין להם רצון לעבור את הירדן. אם מצאנו חן בעיניך, יותן את הארץ הזאת לעבדיך לאחוזה. אל תעבירנו את הירדן. כדי להבין את גודל התדהמה של משה, צריך להיזכר שתוכנית אלוהים מלכתחילה, כאשר הוציא אותם מארץ ממצרים, הייתה להביא אותם לארץ. כלומר, 2.5 השבטים בעצם נוקטים עמדה רוחנית ללא מילים מפורשות שאומרת, התוכנית של אלוהים לא נראית לנו, יש לנו תוכנית טובה יותר. וייתכן שמבחינה אנושית ההחלטה שלהם הייתה החלטה נבונה. הנה, יש לשבטים האלה מקנה רב, הם זקוקים למראה עבור המקנה שלהם. כך יוכלו לפרנס את המשפחות שלהם בכבוד. יותר מזה, לא יצטרכו לקחת סיכון מיותר של מלחמה עבורם ועבור נשותיהם וילדיהם. לא אחת מה שנראה לנו נכון מבחינה הגיונית, נראה אחרת לגמרי מן הזווית הנצחית. וזו הייתה תשובתו של משה. והנה קמתם תחת אבותיכם תרבות אנשים חטאים לספוט עוד על חרון אף אדוני אל ישראל. ההחלטה שנראתה ביניהם נבונה הייתה תרבות אנשים חטאים בעיני אלוהים. משה נזעק להזכיר להם שהם עלולים, כמו במקרה של 12 המרגלים, להניע את לב העם מלחצות את הירדן ולהאיר את זעם אלוהים עליהם. להחלטות שלנו יש השפעה על החיים של אלה שסובבים אותנו. הם ידעו את רצון אלוהים והעדיפו לעשות את רצונם שלהם. זוהי בעצם ההגדרה הרחבה ביותר לחטא, להחטיא את המטרה, או כפי שמזכיר זאת מחבר איגרת יעקב, היודע לעשות טוב ואיננו עושה, לחטא יחשב לו. אבל התוכחה של משה נשאה פרי, והם שבו אליו עם ניסוח מחודש לבקשתם, הכולל את טובת הכלל ולא רק את האינטרס שלהם. ואנחנו נחלץ חושים לפני בני ישראל עד אשר אם הביאונו אל מקומם. משה מקבל את הניסוח המחודש עם אזהרה, ואם לא תעשו כן, הנה חטאתם לאדוני, ודעו, חטאתכם אשר תמצא אתכם. איזה תמונה לחטא, שכאשר לא חוזרים ממנו בתשובה, הוא מוצא אותנו כמו צייד שמוצא את הניצוד. לזכותם יאמר שאכן עמדו בהבטחתם. הם נחלצו לכיבוש הארץ עם שאר השבטים, ורק לאחר מכן חזרו לנחלתם שבעבר הירדן המזרחי. כשאנחנו מחטיאים את המטרה של אלוהים בחיינו, ואנחנו מכירים באמת הזו וחוזרים בתשובה, זהו אקט של ציות וכניעה. ואקט כזה זוכה תמיד לברכה מצידו של אלוהים. ישוע אמר, מי שאוהב אותי ישמור את דברי ואבי יאהב אותו. ציות הוא ביטוי של אהבה.